שלום לכם, היום אני רוצה לדבר על החפצת האדם. בשנת 1637 הופיע לראשונה המשפט "אני חושב משמע אני קיים", בחיבור מאמר על המתודה של הפילוסוף רנה דקאר. בהמשך הוא מציג את המשפט בנוסח "אני מטיל ספק, לכן אני חושב, לכן אני קיים". הוא ניסה להדגיש את אלמנט הטלת הספק. לעומת זאת, אינני מסכים עם דבריך אך אגן עד מוות על זכותך להשמיעם, היה ניסוחה הביוגרפי של אבלין ביאטריס הול בשנת 1906, בתחילת המאה ה-20, לדבריו של וולטר שהיה פילוסוף מסוף המאה ה-17, 1694. דקאר ווולטר שניהם היו צרפתים, פחות או יותר מאותה התקופה. הם ניסחו משפטים חזקים הנותנים לגיטימציה לאדם התבוני לחקור, לאבד ולהחכים משאלות אותן שאלו את סביבתם בלי לפגוע בסביבה. מעניין לראות כיצד כמעט 300 שנים לאחר מכן, כבר משנות ה-20 של המאה ה-20, השתנו יוצרות ואת הקיום החשיבתי החליף הקיום החומרי. לאחר מלחמת העולם הראשונה, בהדרגה, התחילה להתפתח תרבות הפרסומות, תרבות הראווה, תרבות הפרסונה. ניתן לתרגם את המונח פרסונה מיוונית כפנים או כמסכה. בתקופה הזו החל עידן הניתוחים הפלסטיים שמטרתם להסתיר את פגמי הגוף ולהבליט את צדדיו החיוביים. הקוסמטיקה, שנועדה להסתיר את פגמי הגוף של מלחמת העולם הראשונה, ביססה מעמד חברתי באמצעות שימוש במסכה. במקביל, גם הפרסומות שעד לפני המלחמה נועדו לתעמולות פוליטיות, הפכו למתוחכמות יותר. עד כמה הן מתוחכמות? פרסומות הופעלו על חושי האדם, אחרות על זיכרון האדם לטווח הקצר ולטווח הארוך. בהמשך פרסומות פעלו על רגשות הצרכנים בדרכים מודעות ובדרכים בלתי מודעות. כל השיטות הללו הניחו כי פרסומות אינן נועדו לענות על צרכים קיימים, אלא לעורר צרכים חדשים, כלומר, לנצל את נקודות התורפה השונות של האדם באופי שלו, בתודעה שלו ובנפש שלו. בשנת 1923, אדוארד ברנייז, אחיינו של פרויד, שהיה אחד מאבות תעשיית הפרסום והיחסים הציבוריים בארצות הברית, קבע את העקרונות הבסיסיים של הפרסום. לטענתו, החולשות של המחשבות הופכות לעוצמות של הפרסומות. האם אתם זוכרים את המשפט של רנה דקאר? תחשבו על הקלות הבלתי נסבלת לפי אנשים מצייצים ומתקבקים דברי שנאה במסווה של דעה, במסווה של חופש הביטוי. מה קורה כשחופש הביטוי שלנו פוגע בסביבה שלנו? האם החופש שלנו נותן לנו לגיטימציה לפגוע ולהשמיד את החופש של מישהו אחר? מדוע בריונות אינטרנטית אינה פלילית כמו רצח, כמו גניבה, כמו אלימות פיזית או כמו אלימות מילולית ביום-יום שלנו? בשנות ה-20, המערכת הפרסומית נתפסה כמערכת צבאית לכל דבר ועניין. גם היא מבוססת על אסטרטגיה ועל טקטיקה, על תמרונים צבאיים, על מפקדים, על כוחות עזר, על סוגים שונים של כלי נשק ושל תחמושת. יעד המלחמה העיקרי, הקהל. אויבים, בעיקר המתחרים, העסקיים. היכן שנמצא קהל הקונים, כותב ברוס ברטון ב-1928, אחד ממומחי הפרסום, שם מפעיל קצין המטה הכללי של הפרסום את הארטילריה שלו, הכרזה. נציגי המחירות הם למעשה חיל הרגלים והם פועלים כיחידות ציור או יוצאים להתקפה. פרסומות האור משמשות עמדות מבוצרות היטב, יורקות את האש הבוהקת שלהם. סרטים אונסים את הלקוחות שצופים בבתי הקולנוע. עלונים ומכתבי פרסומת יורים ופוגעים כצלפים מיומנים. מה לגבי אנשי השיווק, אומנים, מדפיסים ואנשי תעשייה רבים אחרים? ניתן לראותם בתור ספקי התחמושת. לצערי, כמעט 100 שנים לאחר מכן המצב אינו השתנה. להפך, הוא רק החריף. היום המוצר הוא האדם. היום כשאנחנו מבקרים את האדם ברשת החברתית, אנחנו למעשה מבקרים את המוצר. ממש, מבקרים אותו. מטילים ספק באיכותו, בין אם הוא מעמיד את עצמו ברצון או בחוסר רצון, ביודעין או בחוסר יודעין על המדף האינטרנטי. יש יפי הנפש שמאירים על המוצר, כלומר מביעים את דעתם על המאפיינים שלו. יש את אלה שמשתתפים או את אלה שמשתפים, ובכך אונסים את המוצרים האחרים לקחת חלק בהפצתו. מי הם המוצרים האחרים? אותם האנשים האחרים הצופים במוצר. הרי בסופו של יום כולנו רק מוצרים. לכולנו קיים תוקף מוצר שמעיד על גילנו. חלקנו משתדלים להכניס לתוך המוצר חומרים משמרים טבעיים ושאינם טבעיים. לכולנו יש רשימת רכיבים שמאפיינים את ערכו של המוצר, ולכולנו יש אריזה שונה המנסה לשווק את ייחודנו על פני שאר המוצרים. שנת ה-20 של המאה ה-21, ברוכים הבאים לשוק הגלובלי. בשוק הזה כולנו צרכנים וכולנו מוצרים בעת ובעונה אחת. בכל יום אנחנו מסתובבים עם עגלת קניות. אנחנו מניחים מוצרים שונים בעגלה, לעתים מחליפים אותם במוצרים אחרים. במקביל, אנחנו מנסים להיכנס אל עגלות אחרים ולנצח את המתחרים.
אז מה דעתכם על העולם החדש? כיצד אתם מתנהלים בתוכו? אני אשמח לקרוא על העולם שלכם. נתראה בסרטון הבא.